אז אנחנו נכנסנו לשוק האלקטרוניקה, כמה קומות. אז אנחנו הגענו עכשיו לסיביק סנטר, ומכאן אפשר לראות את הבניין, אחד הבניינים הכי גבוהים בעולם, שנקרא פינג אן. הוא בגובה של 600 מטר עם 80 מעליות, והוא פי 4 מבניין עזריאלי. ומחר אנחנו כנראה נעלה לתצפית, או יכול להיות שגם היום. הנה המלצר הדליק לנו ככה הם מחממים את המנה של עידו, וזה המנה של עידו. קיבל את האורז שלו ועכשיו הוא מכניס את זה לתוך הקערה עם הרוטב, רוטב קארי ובשר. הקערה שלי של המרק הוא רותח, אבל נראה מעולה.
לא, אין מצב שעולה במעלית. יש לי הרבה עולה במעלית. לא, זה לא אמיתי. ביי.